בבית שלנו הכלב? ברור. נו גם. איפה הוא גר הכלב? הוא גר בבית שלו. איך קוראים לבית של הכלב? מילונה. מלונה, נכון. ואיך קוראים לבית שלך? לבית שלי? הבית שלי? קוראים לבית שלי. איך קוראים לבית שלך? איך קוראים לו? קוראים לו בית. קוראים בו לבית? איך קוראים לבית שלי? שלך? קוראים לו גם כן בית. ואיפה העצמות? איפה מה? איפה העצמות שלך? איפה מה? איפה העצמות שלך? הפוט? מה זה פוט? איך היה לו כסף? איך היה לו כסף? גזר? למי? לכלב. הכלב אוכל גזר? מה הכלב אוכל? אתה חושב עליו גזר. הארנב אוכל גזר, נכון? אתה לא אוכל גזר. לא, מה פתאום? מה הכלב אוכל? גזר! כלב אוכל גזר? מה נביא? הארנב לא אוכל גזר. כשתיתנו גזר, תונינס עם הגזר להכניס, הוא לא נכנס הביתה. מי לא נכנס הביתה? הנביא, הוא לא גדול. הוא לא גדול? הוא קטן. הוא קטן, הוא קטן, הוא גדול על איתי. מי? הנבט גדול על איתי. של עדי. לעדי יש ארנבת גדולה? אז מה היא אוכלת הארנבת הגדולה של עדי? גזר! גזר! כשאני אוכלת כזה. מה זה? פיפי. בואי, מהר נעשה פיפי.